כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא. בעזרת השם אנחנו פה בי"ט במר חשוון, אומרים ית, כן? כמה יש אנשים ית, זה י"ט 19 במר חשוון. יש לנו שתי מצוות דאורייתא היום, מצווה במצווה, אומנם זה יום שישי ערב שבת קודש של פרשת שבת וירא, שלא נשכח היום נעשה שניים מקרא פרשת התרגום לפרשת וירא. בעזרת השם אנחנו נלמד היום שתי מצוות דאורייתא. יש לנו מצוות פ"ג, אסור לקחת שוחד. ונראה מה זה שוחד. לאו דווקא כסף ולאו דווקא טובות. טובת הנאה, כסף. איזה הנאה? אתה תראה, אנחנו נדבר על זה, אפילו מחייך לך, זה גם אסור. מחייך לך, בן אדם פתאום אומר לך שלום, גם זה אסור, נראה. בעזרת השם, כי כל זה שנקרא שוחד. מה? אם הוא אמר שלום לא עניתי לו, עשיתי כן. פתאום עונה לך שלום, ופתאום או לך, לק לך, יש גם דברים כאלה. גם זה יכול להיות שוחד, בוא נראה על זה, נדבר על זה. גם מצווה פ"ד, מצוות שמיטת הקרקעות, יש לנו חובה מדאורייתא להשמיט את הקרקעות שלנו, זאת אומרת בשנת 7 שנה שמיטה, להשאיר את כל השדות שלנו, כל מי שבא ברוך הבא, אסור לסגור שער, אסור, יש הרבה דברים שם, נדבר על זה בעזרת השם. ועכשיו אנחנו רוצים לקדש את השיעור שלנו, לצערנו רב, יש לצערנו רב הרבה, לא הרבה, כמה אנשים יודע, עכשיו במיוחד הרבה מתו בלי מישהו להגיד עליהם קדש. רחמנא ליצלן, כל המשפחות נהרגו, יש הרבה כמה מקומות כאלה שהיה בשואה שמתו משפחות מיליונים לצערנו רב, והקדוש ברוך הוא שלא צריך אותנו, מישהו מת על קידוש השם באמת לא צריך אותנו. למה? הם יושבים ישר על הקדוש ברוך הוא, ישר במיטה, לא מחכים שהגוף, איך קוראים לו, יתפרק מהתולעים שהוא יקרו את זה, שום דבר. דרך כלל מחכים, יש זמן עד שיגיע לשם, 11 חודש, לא יודע, עד שיענשו אותו כל העבירות, עד שינקו אותו, יעשו דיכוי, איך קוראים לו, כביסה ממנו, לא כמו הרב אמרת, לא, עושים כביסה כמו שצריך, כמו צורף, אתה יודע מה זה צורף? מוציא סילבר, מחלק בין סילבר לברזל רגיל, יש שם, מחמים את זה, כן, שורפים את זה יפה, ככה עושה בן השמה, שבן אדם מת, אבל כשבן אדם נהרג על קידוש השם, אין כל זה, אין, שום דבר אין. ישר נשמתו עפה ויושבת ונהנה מזיו שכינתו. ואם היה רשע, ואם היה לא יודע איך ללמוד אפילו, הקדוש ברוך הוא עושה לו טובה, נותן לו מתנה, הכל במתנה. הוא יודע איך ללמוד ומבין הכל, הוא ממש יושב צמוד על כיסא כבודו, ויושב ומדבר ולומד מרבי עקיבא. אתה יודע מה זה רבי עקיבא היה? היום אנחנו שומעים, ברוך השם לעין הרע, יש לנו רב הקגבו. אני בקושי מבין אותו, אני לא יודע איך אתם מסדרים, אני בקושי, זה קשה. הוא רק לזכור את כל הסעיפים שהוא אומר, אתה מקבל סחרחור. מה אם בן אדם, נאמר חייל, הוא לא יהודי, אבל הוא מת על קידוש השם והגנה על ארץ ישראל. למה אתה מדבר על קדוש? אני מדבר איתך על רשע, מנוול, עושה כל עבירות, אנס נשים, עשה זה, אבל היה במסיבה, נתנו עליו שם טיל, נפל טיל בארץ הקודש, הוא מת. עכשיו, אין לו מצוות, אין לו שום דבר, לא אין לו מצוות, היה אנטיסמי, היה שונא יהודים, שונא דתיים, היה כל היום מרגרג על יהודים, נהרג בגלל שהוא יהודי, הכל מחוק, הכל מחוק, מביאים אותו על יד הקדוש ברוך הוא, אומרים לו, זה הרוגי המלכות, זה שהרגו אותו גויים בגלל שהוא יהודי, אבל אני שואל על בן אדם שהוא לא יהודי. לא, דרוזי, הרבה דרוזים. יפה מאוד. יש דרוזים, יש ערבים, יש נוצרים, שמתו על קידוש. מה זה קידוש השם? אם להגן על ארץ ישראל, זה נקרא קידוש השם. לא רק זה. יש הרבה מתו בנאצים, תפסו נאצים, יהודים, מכבים יהודים אצלהם בבית, תפסו אותם, הרגו אותם מיד, בלי שאלות. בספניש אינקוויזישן, בכל מקום. שהיו נגד יהודים, גויים הקדוש ברוך הוא שלח, זה נקרא גר צדק, זה נקרא גוי צדק גם כן, יש להם כל אחד שלבים שלו של גן עדן, כל אחד שלו שלבים, וגם זה, מה השאלה פה, למה לא? בוודאי שיש, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף בריאה בעולם, אפילו נמלה שעשה טובה, שיצא ממנה טוב לישראל, הקדוש ברוך הוא משלם לו. למה? כי
כי העולם הזה נברא בראשית בשביל ישראל. בשביל ראשית. מי זה ראשית? ישראל זה מילים ראשית שם. גם כן יש לך, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת, אז כל העולם אין, הוא לא, אתה צודק. שרת על הגוי, לא הבנתי אותך. מחילה. אוקיי, בעזרת השם, ככה זה אני, קופץ יותר מדי מהר, אז נותן בוקס בחזרה. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. אז עכשיו, תראו, חבר'ה, הנה יאיר בא, ברוך השם. יאיר, בוא תשתתף איתנו כמה דקות. כן. אז עכשיו אומר לך, אסור לקחת שוחד. שלא ייקח הדיין שוחד. אז אמרנו, אבל יש אנשים שמתים לצערנו רב, בלי משפחה. זה היה בבא סאלי הולך, בנתיבות שם, על יד בית קבע בית החיים, כל הזמן היה שם עושה תיקון לנשמות שנפטרו בעולם הזה בלי משפחה. לצערנו רב, הרבה באו מקיבוץ וזהו, הרבה משפחה שלהם נהרגו בשואה. הם אצל הקדוש ברוך הוא, אבל הוא בעצמו חי והולך נגד הקדוש ברוך הוא, ומחלל כל הזה, ולא מביא משפחה, ואין לו משפחה. אתה יודע, יש אנשים כאלה. אומרים, למה עכשיו יש מחלה חדשה? זקנים שיש להם קצת כסף לא רוצים להתחתן. למה? מפחד את הכסף שלו כל הזמן. אז היה בגיל 30, היה עושה הרבה כסף. למה? עכשיו אני בא לבחור, אומר לו, בוא ללמוד. רבי, אני צריך כסף, אני לא אתחתן. אוקיי. אז מה הוא עושה? עד 30 הוא עושה כסף, בלי עין הרע, עשה כסף. 30, בא ל-30, חבר, בוא נלמד. אומר, רבי, אני עכשיו, איך קוראים לו? לא צריך להתחתן, לא יודע מה. אומר, אוקיי, טוב, למה לא תתחתן כבר? עכשיו הוא מפחד, אשתו באבוק לקח כל הכסף. אז זה סייקל, זה חולמי חלומות. למה? כי אנשים רואים אנשים אחרים נשרפים, הוא לא מבין למה הקדוש ברוך הוא נתן לו עונש. הוא לא מבין, אז הוא חושב, כל הזמן חושב בן אדם, גם אני יענש. גם אני יענש, בסוף נהיה ביר 60, 70, 70, 80, הוא מת בלי אף אחד יגיד עליו קדיש. מה יעשה? מה קרה? כל הזמן יקביל. אז בבא סאלי לימד אותנו, צריך להתפלל עליהם, יש לנו תיקון מיוחד, ובן איש חי מביא את זה, יש הרבה, יש לנו תיקון שאנחנו עושים את זה, זה נקרא בקשה לעילוי נשמות, זה שם כולל אלה, אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייקח את הדמות שלנו, גם כן יקדש אותם, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, וגם, אנחנו מקדשים את השיעור רבי אורל, לרפואה שלמה לכל מי שצריך. יש הרבה לצערנו רב יהודים שיש להם צער, יש צער חוץ מגוף, יש נשמה וגם רוחני וגם יש פיזי, מנטל. יש אנשים שצערנו רב שסובלים, לא יודעים איך להסתדר, לא יודעים איך זה, אז הקדוש ברוך הוא ייקח את כל העצבות מהם, שייקח לזה, אנחנו רפואה שלמה בכללם שלום בן רוזה, יום טוב בן רבקה, רחמים בן פריחה, אמנון בן וילה, רפואה שלמה? דוד בן שמחה, אורל, יש לך רפואה שלמה? ברוך בן ישועה, אורל בן, שיהיה בריא ושלם בעזרת השם. אז זהו, אז מה השם? לא צריך להגיד, זה בסדר. אוקיי, יוסף חיים בן מפרד, חיים בת לאה, יעקב ישראל דניאל בן אנג'לה, שישלח להם רפואה שלמה במהרה. וגם הקדוש ברוך הוא ישלח את כל השבויים שלנו החוצה, בריאים ושלמים, ויעלו מעלה בקדושה ובתורה. על מצווה פ"ג, שלא ייקח שוחד, שלא ייקח הדיין שוחד מבעלי הדין, אפילו לדון דין האמת. פה באמריקה זה דבר נורמלי. תסתכלו, history channel, הרבה זה היה ככה, בשנות 50, 40, באים לשופט, אומרים לו, חביבי, אתה יודע שהוא אשם, הוא אומר, כן, אני אשם, אבל הנה שיהיה לך מענה קצת, תן לך קצת, ככה בונוס, אם תגיד באמת שהוא אשם, תן לו כמה שצריך, יש כזה דברים. יש בעיה בזה, למה בעיה בזה? למה הקדוש ברוך הוא שונא את זה? אתה מדבר על אמריקה, כל השופטים בארץ משוחדים. יפה, אוקיי. אני לא גר בארץ, לא יודע. אני גרנטי, אני לא מכיר. משחררים לך מחבלים. רבי יוסף. זה לא שוחד. רבי יוסף, לצערנו רב, אין חכם במה שמול עיניו. הדעה של הבן אדם זה שוחד. עוד פעם, חביבי. בן אדם משחד את עצמו בראש. תן לי שנייה. הבן אדם לא יודע. אתה שומע אותי, אני מדבר על משהו? זאת אומרת, אני יודע. אבל אז האחר, אני לא יודע. אוקיי, אני לוקח את המילה שלך. שהשם יסלח כל יהודי שעובר עבירה, ויתן לנו כולנו לחזור בתשובה שלמה. שנאמר ככה כתוב בתורה, יום טוב, כתוב בשמות כ"ג פסוק ח', ושוחד לא תיקח, ונכפל עליו בתורה, בזה העניין במקום אחר. יש לך עוד מקום אומר לך בתורה, לא אין דבר כזה, לא אוכלים פה בלי טישוס. למדתי אתכם כבר. זה בית הכנסת, שלא ללכלך, תשימו, זה טבעי. זה בוחרי מחלק אוכל שם, תראה, ברוך השם, ככה זה.
צדיקים שיהיו בריאים. אומר במקום אחר, דברים ספר ט"ז, פרק ט"ז, פסוק י"ט. וכן אמרו בספרי, ולא תיקח שוחד. לא תיקח שוחד. אפילו לזכות זכאי ולא חייב חייב. אפילו אמת אמיתה. אוקיי? משורשי המצווה, מה הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לי שאני אקח שוחד? אני רוצה לחיות קצת, נו, מה הבעיה? מה הבעיה? זה אמת, זה אמת. אני לא משקר, ולא. שנאסר עלינו לקח שוחד, אפילו הדין האמת, לאמיתו, כדי להסיר מבינינו ההרגל הרע, ונבוא מתוך כך לדון בשוחד דיני שקר, ודבר ברור הוא, אין צריך מופת. כמו שהרב אמר אתמול. מה זה היה אתמול? בן אדם לקח כיסא, יחזיר כיסא קטן. מה זה היה? שוחד. הוא העביר אותו, הוא חשב, הוא יקבל, אז בסוף מה נתן לו? זה היה פלוי, זה היה פייק, כדי לקבל משהו יותר יקר. אז בסוף נתן לו מה ששווה שם, אולי מיוחסים, יהלומים שם, מה שיפה, בסוף בן אדם אמר הכל מת. ככה זה עובד, אנשים לא מבינים. בהתחלה יבוא לדיין, יגיד, הנה, $10,000, תדאג, אני רוצה שהבן אדם הזה יענש עד הסוף, אבל מי, אתה רואה וידאו קבר, אתה רואה עדים, אתה רואה הכל, כן? הדיין מסתכל, הוא, כן, $10,000, למה לא? כמה חייב לו להגיע? 10 שנים, אני אתן לו 11. עושה הכל מה שצריך, ובסוף מה קרה? פתאום זה שנותן כסף, זה government, זה דבר ידוע, משפחה של בן אדם נתקע, פתאום השופט, פוליס אופסר, השוטר עוצר משפחה, אז באים לשופט, חביבי זה משפחה שלי, מה קרה עכשיו? הוא יגיד לו, אני עכשיו קיבל כסף, על זה לא יקבל כסף, רחמנא ליצלן. מדיני המצווה, מה שאומרו זיכרונם לברכה, שהנותן והמקבל, שניהם עוברים בלאו. מה קרה? איך הנותן? מה הנותן? הקדוש ברוך הוא עולה, אומר פה פ"ג, אומר לך שלא לקח שוחד, לא כתוב פה שלא ליתן שוחד, לקח, אז מה השני עוברים פה? אומר לנו רמב"ם שמה, לא, הנותן משום לפני עיוור לא תיתן מכשול. יש לך יסוד דאורייתא, הוא בא עכשיו, אז זה שנותן, הוא, לא כתוב שהוא לא ייקח, לא ייתן, אף מקום לא כתוב בתורה. אבל יש בעיה, מה הוא עושה? הוא נותן לשופט, והשופט הזה ייקח, אז עכשיו הוא עזר לו לעשות עבירה, וזה בכל מקום, זה עבירה. זה נקרא, בדרך כלל חפץ חיים עושה משתמש בזה, הוא גם משתמש בעבירה הזאת, בלשון הרע, הוא אומר, זה עכשיו מדבר, כן? כל האיסור זה לדבר. לא כתוב לא תשמע על לשון הרע, לא כתוב לא תשמע על לשון הרע, כן? מה כתוב? זה שלא ידבר. אז לא ידבר, מה קרה? מישהו שומע לו, מקבל עונש, על זה הוא שמע. לפני אבל לא תיתן מכשול. למה מנשים אותו? הוא שומע. הוא שמע! הוא עזר לזה לדבר. לא היה שומע לו, הוא היה מפסיק. לא מדבר. אוקיי. אבל עכשיו יש עניין עוד שם. הרבה שאלו אותי, מה תעשה? אשתך, אתה בביתה, אתה לביתה, פתאום מדברת איתך לשון הרע. מה תגיד לה? אומרת, שתוק, אני לא רוצה לשמוע? חס ושלום. אז הקדוש ברוך הוא, החפץ חיים שם הסביר עוד עניין, חשוב מאוד לדעת, כי זה חשוב להגיד שתיהם. בדרך כלל, למה אני שונא את הספרים של החפץ חיים פאונדיישן, שאומרגנים? הם אומרים לך דינים, אבל לא חוזרים על העניין. כי למה? הם חושבים שאתה יודע לפני כן. העניין הזה צריך לחזור כל הזמן. כל הזמן להגיד, חביבי, פה אומר לך חפץ חיים, שאם אתה שומע בן אדם מדבר, לשון הרע אפילו, אתה מקשיב, כאילו לא לבייס אותו, אבל לא מאמין. יש לך כלל גדול. מתי זה נקרא לשון הרע? חפץ חיים אומר, לשון הרע, זה שיצא לפועל משהו. זה בן אדם, מדבר איתך, הוא רוצה ללגלג על השני. כן? אז מה הכוונה שלו? ללגלג על השני. מתי יוצא לפועל שזה ללגלג על השני? שהדברים שלו עושים רושם. אבל ברגע שהדברים שלו לא עושים רושם, אתה לא לגלגת, הוא לא מלגלג, הוא סתם עושה אוויר. ומה הדין, לא לשון הרע, לא מלגלג על מישהו. בוא, פלוני אלמוני עשה לי משהו רע. באמת, מזיד. זה מלגלג. מזיד, הוא עשה לי משהו רע. אני בא לרב, אני אומר לו, כבוד הרב, אבל תראה מה הוא עשה לי. שנייה, אוקיי, שנייה. זה לא עניין של לגלג, עניין של... לא, אנחנו מדברים על אישה. להגיד לרב אמת. תן לי שנייה. עכשיו אני מדבר על האישה, איך בן אדם צריך להתמודד עם אלה שמדברים. דבר אחד בפני עצמו. מה שכבודו שואל זה שאלה בכלל אחרת, אבל שנייה עכשיו. איך אני עכשיו בתור הרב אפילו, ובן אדם עכשיו בא ללגלג על השני, לא שעשה לך רע,
כבוד הרב, אתה יודע, זה נכנס לברגר קינג כל יום. אני רואה שם, הוא לא נכנס לשירותים, הוא יושב ואוכל. איך אני קודם כל צריך לבדוק את זה? לא מאמין לך. לא, אז לא דבר פשוט. בוודאי שאסור לי להאמין, אבל יגיד לו, אתה יודע מה? אני אעבור לשם, אני רוצה לראות. איזה שעות זה? תגיד לי. כל יום עכשיו בשעה 2, 2 ו-3. אני אעבור שם. נראה. אז קודם כל לא מאמין. דבר ראשון, אני לא מאמין. למה אתה אומר שם? כי ביקשו ממך, כבוד הרב תעבור שם. זהו. מה, הוא עובר לך שמות וכל זה? הבנתי. אבל לא הבנת. אמת, קודם כל זה העניין פה. דבר ראשון, אתה לא מאמין. אבל בוא, ברגע שזה נתברר שזה אמת, מה שהוא דיבר, שפלוני אלמוני אוכל בברגר קינג, צ'יזברגר, עכשיו זה לא היה לשון הרע, זה מצווה. הרי הרב משפיע על הציבור שלו. יש לו כוח קצת. למה הוא רב? למה בן אדם בא אליו להתפלל כל הזמן? הוא בא אליו להתפלל כי הוא לא אוהב את מקום, הוא לא אוהב את הרב. אז רב יש לו מצווה לעורר לבן אדם, חביבי, אולי לא ככה, אולי ככה, יש מצווה. צריך בחוכמה הכל צריך לעשות. אבל אנחנו קודם כל בואו נגמור את העניין עם אישה. מישהו בא אליך, אתה קודם כל לא רב, בוא נגיד. אבל אתה אדם שיכול לעזור אולי, יכול להיות. כל דבר במידה שלו, ולכן זה לא לכתוב ספרים, לתת כללים וזהו, שאנשים יסתדרו עם זה. אני אומר, למה אני מדבר נגד ספרים האלה, שמפרשים, ככה לכולם עושים, בני אדם עושים רע ימין השמאל. היום, כולם יש להם היתר לדבר על לשון הרע. כולם יש להם היתר לפסול את השני, למה? הוא שם סילק גלאבס. כל אחד נותן מוסר, אבל לא מבינים את הספרים האלה של החפץ חיים הריטג' פאונדיישן, לא הסבירים לאנשים, צריך על כל פייג' לכתוב. בשום פנים ואופן אין מוסר, אין עירוי לבן אדם, עד שאתה יודע שהוא יודע שאתה אוהב אותו. זה דבר צריך להיות על כל דף ודף, כי אנשים כל אחד ששכחים. באמת חפץ חיים ככה אמר, אסור לתת מוסר לאף אחד היום. אבל אביגדור אמר את זה, היום אין אהבה, אין אף אחד שאוהב את השני, כמובן, זה הכל פייק. זה הכל פייק, אני אוהב אותך, פליז, אתה לא אוהב אף אחד. אפילו בעצמך אתה לא אוהב, ואם היית אוהב את עצמך, לא היית מדבר איתי עכשיו, היית יושב ולומד כל יום. אתה לא אוהב את עצמך. אם היית יודע כמה מרגלות אתה סך הכל פה 70 שנה, אוקיי, 100 שנה, אוקיי, 120 שנה. אבל יש לך עתיד, יש לנו פה 1000 שנה, בין שנות 6,000 עד 7,000, מה אנחנו נעשה פה? מה יהיה איתנו? אז כל אחד לפי בנק שלו, לפי החשבון שלו, זה הרבה וזה פחות, העיקר זה לשם שמיים, אבל בסוף כל סוף, כל אחד יענה מה הוא עושה, מה הוא ירוויח. אז בן אדם יודע שהוא לומד תורה, כל שנייה ושנייה שהוא מוסיף ללמוד תורה, זה מוסיף לו על החשבון, מה יעשה? ידבר איתי עכשיו? נלמד כל היום, מה אכפת לו עכשיו? מה אכפת לו? זה נגע בו, זה נתן לו סטירה, זה דיבר עליו, זה עשה לו, זה אשתו לצעקה, אף אחד לא יהיה אכפת לו שום דבר, למה? אז ככה אוהבים את עצמך. אז אם אתה לא אוהב את עצמך, איך אתה אוהב שני? אתה לא אוהב שני, אגב נותן לו מוסר, אז אתה לא נותן לו מוסר בגלל שאתה אוהב אותו. למה אתה נותן לו מוסר? כי אתה חושב שאתה יודע יותר. לא, כי אתה רוצה להגרות לו שהוא שום דבר. הכל זה גאווה עצמי, אני יודע טוב ממך, אני הכל יודע, אתה שום דבר לא שווה, אני הכל. ראינו את זה, אני חי את זה כל יום, אני מדבר על עצמי. היה אמיתית. כן. שאנשים לא מוכנים לקבל מוסר. לא. אז, אתה צודק. אבל אתה יודע את זה, אז אסור לך לתת מוסר בכלל. אם אתה יודע שאתה חושב ככה, אני ברוך השם לא חושב ככה, אני יודע אחר. אם אתה, יש לך הגשה אחת, אתה יודע איזה כיוון להגש, אח שלי, בוא נגיד אח שלי. אני צועק עליו כל הזמן. עכשיו אתמול רפאל אמר לו מילה, הסתדר אצלו. הוא אוהב את זה, אחר כך הוא צועק עליי, למה אני נותן לו בקושי? והוא נותן לו באיזון כזה יפה, הוא קיבל את זה באהבה. אני למדתי מאתמול, ככה לדבר עם אח שלי. לא ראית היום? ניסיתי לו ככה, זה, אתה יודע, אז כל אחד יש... אוקיי, הלאה. שהנותנת, אוקיי, עכשיו, זה שנותן, לפני עבר נתון מכשול, ואם קיבלו שהוא בכלל ארור, גם כתוב שמה, ארור זה שלקח, בפרשת ארורים, אסור לקחת כושר אוכל, שם כתוב. מה זה ארור? דיברנו כבר, עכשיו דיברתי דווקא עם הרב הזה גם כן. ארור זה, התורה משתמשת לשון סגין האור. אבל בכל זאת, למה מילה ארור? יש פיפול גדול בזה, אני כבר, אולי יש וידאו בזה גם כן, דיברתי על זה פעם אחת, שארור יכול להיות לא כל כך כללה כמו שאנחנו מבינים, אדרבה, ארור זה, הקדוש ברוך הוא אומר, מה כתוב שמה?
ומברכך ברוך. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, מברך אותך יברך, ומקלליך האור. מי שמקלל אותך, אני אאור אותו. מה זה לא מקלל? מה זה? אמרתי, אז למה לא תגיד? מקלליך אקלל, למה ארור? ארור, אז אומר לך ככה. לא רק זה, אמרתי, איפה שיש פה לשון סגין האור? למה צריך, ועורריך ארור? ועורריך ארור, למה לא תגיד לי את זה? למה להגיד משפט יוצא מהקדוש ברוך הוא שמישהו חס ושלום מקלל אברהם אבינו? אין דבר כזה. למה? אברהם אבינו מגיע לו קללה? למה הקדוש ברוך הוא מוציא את זה? לא! אמרתי, אני חשבתי, הרב הסכים גם כן, ברוך השם, הרב חקק פה, עכשיו דיברתי, אני חשבתי שבן אדם רוצה לקלל נשיא, הוא יקלל אותו בחוץ? אברהם אבינו היה נשיא, מישהו היה נגד לדבר אברהם אבינו, הוא חשב שהוא אלוקים בכלל. מה היו עושים בדבר האדם הזה? בן אדם מקלל, על המקום היו שוחטים אותו, אין שאלות. אז איפה בן אדם מקלל את אברהם אבינו? בסתרה, בבית שלו, שאף אחד לא ישמע, רק אשתו. וגם אשתו, אם ביום אחד ילשין עליו, יהרגו אותו. אז הוא בכאוס שבקושי ככה מקלל אברהם אבינו בשקט. מה הקדוש ברוך הוא אומר? זה שמקלל אותך בשקט, האור, אני אוציא אותו, שכל העולם יגידו עליו עין הרע. מה זה האור? יאיר אותו, שעכשיו, איך לוקחים שוחד? בשקט. שקט, האור. זה שלוקח שוחד, אני אדאוג שכולם ידעו מזה. איך? איך אנחנו יודעים, כתוב בתורה, איך הקדוש ברוך הוא יעניש זה שלוקח שוחד? חבר'ה, כמן, כתוב שמה, שוחד יעבר פיקחים. פה אומר לך, יעבר פיקחים. מה זה? זה כללה, והקדוש ברוך הוא מקלל אותו. זה שלוקח שוחד בסוף ימי, לא יראה. לצערי רב. לכן יש הרבה זה, מה קרה בדיינות? היה לנו דיין, לא היה כמוהו, דיין טהור וקדוש, קוראים לו החידה עליו השלום. שזכותו, איזה עליו השלום? זכותו יגן עלינו בכלל. החידה, זכותו יגן עלינו, היה גאון אדיר. הציל את הבוכרים, שלח תלמידו אצל בוכרה, שם היה מהפכה, מקובלים רצו שם, מה שמספרים על מרוקאים, לא מגיע לפינקי, שם היה עושים בוכרים בכלל, עם קבלה שידעו. היה הכל צנוע, הכל צנוע. היו עוברים, היה משטרה באים לתפוס בוכרים בשנות 1900 בהתחלה, היו עוברים קירות, היו עושים ככה מילה, הוא רואה אותו, הוא עומד על ידו, הוא לא רואה אותו. אין לה קבלה שם, אל תדאג. החידה הזה, לכן הרבה פעם בוכרים, הם מסתדרים עם בן איש חי. והחידה לימד, למה? החידה היה בגלות כל הימי חייו, כל היום מסתובב, ולומד, איפה שהיה הולך, היה שם רושם שלו, אל תאמינו. עד היום, אוקיי. עכשיו, מה קרה בסוף ימיו? הוא גם כן, שהיה הולך, היו באים אליו לדון לדין. פתאום התחילו לדבר עליו. מה התחילו לדבר? רואים חתימה שלו, הוא היה חותם, חתימה שלו כזה גדול כמעט. היה לו 3 שמות, 3-4 שמות, משהו כזה גדול. פתאום בסוף ימיו הסתדר, מה קרה? חתימה שלו לא היה בשורה, ככה. אז אומרים, מתבלבלו העיניים. שוחד, והשוחד יעבר פיקחים. התחילו לרמם עליו. בסוף ימיו אמרו, זהו, הרב לקח שוחד, לכן הוא לא רואה. מה הוא עושה תפילה לקדוש ברוך הוא? אומרים, לפני מותו כל ימי חייו היה רושם ישר. הקדוש ברוך הוא עושה תפילה. אמר הקדוש ברוך הוא, איך זה ייתכן? איך זה ייתכן? כל ימי עבדתי לך, יגידו עכשיו אני לוקח שוחד, למה העיניים שלי לא רואות? אז הקדוש ברוך הוא נתן לו רפואה, איזה רפואה? כמו ילד בריא היה, בגיל 20, אתה יודע כמה זה ילד בריא? בעיניים שלו, בלי משקפיים, בלי שום דבר. הכל היה מסודר אחר כך. זה התפילה. זה, לדייק, הקדוש ברוך הוא מרחם על הצדיקים שלו. ואסור לדיין להגדיל מעלתו לכוונה כדי להרבות. אז מה יגיד דיין פה? יבואו אליו ויגידו, חביבי, זה רשע, אתה יודע שהוא רשע? הוא אומר, כן רשע, אבל אתה יודע, כתוב פה באמריקה, אני יודע, לא יודע מה קרה בארץ, יש באמריקה כתוב ככה, נותנים עונש, נותנים, אחרי שבירור שהוא רשע, נותנים עונש, כתוב שם, בין 5 שנים ל10 שנים, ככה כתוב. אז זאת אומרת, זה בעניין של השופט, איך הוא מחליט כמה לתת עונש. אז מה הוא יגיד זה פה שופט? הוא עונש, אוקיי, מגיע לו 5 שנים. אז זה שיושב עליו אומר לו, חביבי, איזה 5 שנים? תן לו עד הסוף, 10 שנים. throw a book at him. אז מה קרה פה?
למה הוא אמר 5 שנים שופט? שהוא רואה שוחד, זה אותו מספר 10,000 שהיה פעם שעבר. אומר, חביב, אני צריך לקחת אשתי לארץ שם, רוצה להסתובב בעולם. טיול או כן, אונייה טיולית. 10,000 זה לא מספיק ככה, הוא לא אומר את זה במילים, הוא אומר, אוקיי, 5 שנים מספיק לו. ההוא אומר, פרוסיקיוטר, זה שרוצה שיהיו לו שם טוב, טוב, הוא מוסיף עוד 10,000 דולר. כן, זה 7 שנים. טוב, הוא מוסיף עוד 10,000 דולר. אוקיי, זה נשמע 10 שנים. שם מרחם. אוקיי, זה איסור מוסיף על איסור. כל הזמן הוא עובר איסור פה. זה לא דבר פשוט. אמנם שהוא חייב, הוא ממש חייב, הוא עשה עבירה. אין יוצאת. יש עדים, 100%, ראו אותו, דיברו אותו, והוא נחמד לו. אמנם, גם כן, גם נכלל לאיסור. כמה? אסור לדיין לקבל הנאה מבעלי הדין. הנה, מה דיברנו? שום הנאה. מה זה הנאה? אדוני השופט, איך מרגיש כבודו? איך היה אתמול? או, ראיתי אותך, הולך עם אשתך שם, נהנית, כן? מה זה? יום, אתה מתחיל לדבר איתו, לשכנע אותו בדבירו. השם מרחם, אני התקרתי כמה דיינים, לצערנו רב, רבנים גדולים. בא לדון, איך אתה מרגיש? איך אבא שלך? אבא שלך זה? חביבי, מה קרה? אתה בא לדון או אתה בא לשחק אותה? אסור שום הנאה, שהשופט לא יקבל שום הנאה, לא כספית, לא טובות, שום דבר. פעם אחת אני עשיתי, אמרו לי, אוי לך, מה קרה? באו לישיבה לעשות חלונות, להחליף חלונות, 170 חלונות, משהו כזה. בסדר, טוב. אז אני רק התחלתי לעבוד בישיבה, לא ידעתי הרבה. אז אמרתי, בסדר, סינים היו. טוב, אתם מחליפים פה, נתנו לי, הבאתי 3-4 הצעת המחירים, בסוף אמרתי, סינים יעשו את זה. אוקיי. אחר כך בחתימת הזה אמרתי לו, חבר'ה, יש לי בית שם, אני מזכיר. תשים לי טובה, תשים לי רשת, 3-4 רשתים. צריך לשלם על זה. לא, אנחנו נעשה לך את זה, ככה אמר לי. בחינם. אחר כך באתי לבעל בוס שלי, אמרתי, כך וככה עשיתי הכל. הוא מסתכל עליי, אתה השתגעת? זה שוחד. הוא נתן לך שוחד עכשיו. ברוך השם לימד אותי על המקום, לא עושים שום הנאה. אני עכשיו הייתי שופט, אני הייתי מנכ"ל של הבית ספר על כספי. אז אומר, איך אנחנו יודעים את זה שאתה לא לקחת את זה רק בשביל הטובה הזאת? אמרתי, אתם צודקים? הייתי צעיר. מראית עין יותר קשה מהעבודה? כן, כן. אז לומדו אותי לקח טוב, ברוך השם שזכיתי, היה לי בלבוס כזה. לא תאמין, היה לי בוס, שמדברים עליו כל עכשיו, יש לו אלפות, היה איזה בית ספר של בנות, אלפות סטודנטים. ישיבה בברוקלין, רבנס מנדל, עליו השלום, שבברוקלין, אושן פארק שם, וזה צדיק, אומרים, מה זה פעם אחת הוא שולח צ'ק בחזרה ל-government. מה קרה? יש חוק בניו יורק, שבית ספר מקבל חלב להאכיל את הילדים, החלב שעמד בחוץ צריך לזרוק בקבוק, אסור לשים בקרר בחזרה. הוא אומר, אין דבר כזה אצלי בבית ספר, לזרוקים מילק? השתגעת? היה אוסף כל הזמן חלב, שם במקרר, וכל הזמן היה חוסך, אבל ה-government שולח לי יותר. אז הוא עשה חשבון, עשה צ'ק, שולח צ'ק. ומה זה? הוא אומר, אתם שולחים לי יותר מדי חלב, אני רוצה לשלם על זה. כי לא מגיע לי. יש לנו חוק, אסור לך לשים את זה בחזרה. הוא אומר, אל תביאו לו כסף בכלל, לא רוצה, אם אתם אומרים לי לזרוק אוכל, לא זורק אוכל. אצלי אין דבר כזה. בבית ספר שלי אנחנו לא עושים מה שגוורנמנט אומר לנו. סליחה, מחילה מכבודכם. לא רוצים לעזור לנו? אנחנו נצטדק ברדיכם. שלא תגידו לנו להעיז ללכת נגד הקדוש ברוך הוא. ומה עשו לו? מחילה, כבוד הרב, אנחנו נטפל בך, תעשה מה שבא לך. עזבו אותו בשקט. הרי בגלל הרבנים הגדולים פה באמריקה עשו כל החלב כשר באמריקה. הוא עשה משהו יפה. הם לחצו על... זה היה, בן אדם צריך להיות אמיתי. שכל החלב יהיה כשר באמריקה. מה זה דבר אמיתי? משם למדתי, מה זה? מה זה? על האמיתות, שלא יהיה... ושלא משניהם משווה, אוקיי. ואיתו בשניהם, עכשיו מה עם דיינים שלוקחים כסף על הדיון? יש שאלה גדולה פה. לפי החינוך אסור לקחת יותר מדי. מה מותר לקחת? מה שהוא שווה על הפרנסה שלו. אבל היום רוב דיינים איפה נמצאים קודם כל בכולל. לומדים בכולל, נותנים להם משכורת. אז עכשיו שהם לא עושים בכולל ועושים דיון
לוקחים, מפסידים משהו? לא. לא. לא מפסידים גרוש, למה? כי הכל לא משלם להם. משלם. אז יוצא מפה שלא יקחו כסף בכלל. מי מותר לו לקחת כסף? מי שעובד בחוץ, שיש לו פרנסה שהוא מפסיד בגלל הזמן של זה. עכשיו, כמה משלמים? לוקחים היום פה $250 לשם, משהו כזה, שמעתי. מכל צד. קודם כל, אסור להם לקחת מצד אחד, צריך לשתי צדדים. אבל מה משלמים? אומר לך, אבל אם דיין הוא בעל מלאכה, התירו לו חכמים לשאול מבעלי הדין שכר בטלתו ומלאכתו בעוד שיעסוק בדינם. זאת אומרת, בן אדם, בוא נגיד, עובד בשביל החברה. כמה הכי הרבה בן אדם עובד בשביל החברה, הוא דיין גם כן. בוא נגיד, הוא עובד בשביל מישהו. אם הוא בעל הבית, בכלל אסור לו לקחת גרוש. אל תגיד שהוא עכשיו בטל מלאכתו, הוא לא מפסיד גרוש, כי בעל הבית, עסק שלו עוסק. בלעדיו, הוא מרוויח כסף. אבל בוא נגיד, הוא מקבל $50 לשעה. בוא נגיד. לא יודע איפה, אבל בוא נגיד. $50 לשעה. יש לנו אחד כזה, אתה מכיר. אז מה? והוא שיהיה הדבר ניכר שהוא שכר הבטלה בלבד ולא יותר. לקחת שתי צדדים, כמה זה יוצא? $500 לשעה, 3 דיינים. תראה מה זה $500 לשעה? לוקחים $250 פה להזמנה. מה, השתגעתם? טוב, זה יכול להתיר. למה אני יכול להתיר את זה? תראה, יש מזכירה, צריך לשלם לה. אוקיי, כמה זמן לקח כבר לעשות הזמנה? הזמנה. אתה רוצה לקחת $250 administrative fee, זה לכתוב חוזה, אתה יודע, צריך לחתום, שאנחנו עושים בירורים פה, שזה לא יהיה אחר כך לבית דין, להערכות אמריקאיות, בסדר, יש לך $250, אני יכול להסביר את זה קצת. יש חשמל לשלם זה, אוקיי, לקחו פעם אחת. אבל מזה שדנים אחד על שני, למה כל זה יקר? אין תירוץ לזה. אפילו לוקחים $150, $50 לכל דיין. אז יוצא $100 לשעה לכל דיין? מאיפה שמענו דבר כזה? מי היום מקבל $100 בשעה? שמתעסק. יש כאן... עורך דין, רופא. עורך דין, רופא. אבל חביבי, בוא נגיד, אם יש לך בבקשה, אם הוא עורך דין, אבל שהכל יהיה ברור מראש. מה אנחנו מדברים פה? לא, בית דין שלנו $250 לשעה כל צד. על מה? אבל זה לא, אומר לך, אז זה צריך להיות ניכר, על לפי דעת חינוך אומר לך, דווקא ניכר שזה כסף שאתה מתבטל מהמלאכה שלך. לא מתבטל ממלאכה, אם זה תלמיד חכם, כן. והוא מבטל תורה בשביל לבוא להתעסק בעניין שלך. אין בעיה. אתה יכול לשים מחיר לביטול תורה? אין. אז הוא יכול לבקש גם $500 לשעה. אסור לו. למה? כי זה לא ניכר שהוא... אם הוא מפסיד, הוא אומר לך רק אם שהוא יש לו הפסד במקום אחר. לא בגלל שהפסיד תורה. לא. בשביל לעשות צדק אפשר לעשות... לא, בשביל צדק, סליחה. מישהו דן, יש לו שכר של לימוד תורה. זה כאילו הוא המשיך את הלימוד שלו. כן, כתוב בגמרא ככה, דווקא. מישהו דן דין, למיטה, הוא צריך לדעת שזה הקדוש ברוך הוא כאילו לומד תורה. כמו שהוא לא נותן שכר על לימוד התורה, כך הוא לא נותן שכר על הדיון בתורה. אבל מי שנותן שכר על לימוד תורה, בוא נגיד הוא נותן שכר על לימוד תורה. הוא מרוויח $2,000, $5,000 לשעה לחודש, אין בעיה. כמה זה יוצא? אפילו $5, 5,000 זה יוצא $40 לשעה. לא יותר מזה. $40 לשעה ל$5,000 לשעה לחודש. ועכשיו אסור לו לדון באמצע לימוד. הוא צריך לדון שעות חוץ מהלימוד, לקבל כסף הזה. אבל הוא דן באמצע לימוד, לא מורידים לו מהמשכורת בלימוד. אם מורידים, אין בעיה, שיקח כמה שמגיע לו. כן, מה שהורידו. כן, זהו, זה מה שמדברים לך חינוך. יש אולי מישהו סבר הפוך, אבל חינוך, רמב"ם, ככה הוא לומד, וזה הלכה למעשה מצד שלו. אולי מישהו אחר, אנחנו פה לא פוסקים הלכה, יש לנו רב, אולי נדבר על זה, הרב יפסוק לנו, אבל אנחנו לא דיינים. הדיינים יש להם בעיה. לא כמי יותר מזה, לא דנו. אנחנו פה לא דנו לדון דיינים. זה הבעיה. זה בעיה, אם הוא יעשה טעות הדיין יקבל כפול. גם. ונוהגת בכל מקום ובכל זמן, אבל עוד פעם פה, מצווה הזאת היא בכל מקום, יש דנים, רק זכרים ולא נקבות, והעובר עליה וקיבל שוחד, עבר מצוות מלך, ואינו לו כלף איש שניתן לך להישבון. מה קרה שמה? הדיין הזה צריך להחזיר את הכסף. הוא עושה תשובה. בוא נגיד, הוא עושה, מה עשיתי טעות? חביבי, אבל תחזיר את הכסף. שם בישיבה שעשו לי, לא היה הפסד לאף אחד. שם הצ'ייניזים החליטו לעשות לי
לא אמרתי להם, אני כופה עליכם, אמרתי להם, אתם רוצים לעשות את זה גם כן? אמרו, אין בעיה, נקבל את העבודה הזאת, אנחנו, אמרתי, הם היו מקבלים את העבודה הזאת, אני רק מתרץ את עצמי, זה לא אמת. זה למראית עין נראה כאילו נתנו לך את זה, זה היה אסור, עברתי על איסור. כאילו נתנו לך את זה בשביל שתיתן להם את כל העבודה. השם ירחם עליי, איך מרמב"ם, בן אדם עושה תשובה, קודם כל צריך ללמד את האחרים לא לעשות. דבר שני, הוא לא עושה את זה יותר. ללמד את האחרים לא לעשות, והקדוש ברוך הוא אולי יקבל את התשובה והאהבה, השם יהיה לנו מחילה גבורה, בסייעתא דשמיא. פ"ד, מצוות שמיטת קרקעות, מה קרה? מה הקדוש ברוך הוא אכפת לו? מה יש לו? נתן לי קרקע, יש לי קרקע, ברוך השם, אבא שלי, סבות, סבות, כל המשפחה שלי יש לה את קרקע הזאת, מה אכפת לו עכשיו? לא, בארץ הקודש יש לנו חייבות, אמר שנת שמיטה להפקיר כל מה שתוציא הארץ בשנה השביעית. מה? שהיא נקראת מפני המעשה הזה, שהתחייבנו בה שנת השמיטה, שמיטה השמטת, זאת אומרת אתה מוריד את היד שלך ואתה שומט, לא עושה שום דבר שם. ויזכה בפירותיה כל הרוצה לסוכות. מי שבא, ברוך הבא, אסור לך לנור את זה, לשים דלת שם, אסור לך שום דבר, הכל פתוח. טוב, בואו ותברכו ותהנו. שנאמר, כתוב שם ככה בשבועות כ"ג, פסוק י"א, והשביעית תשמטנה ונטשתה ואכלו אביוני עמך. והשביעית, שנת השבע, תשמיטנה, תעזוב אותה, ונטשתה, לשון הזה, נטשתה ידיך, יעני, יד שלך שלא יהיה שם. שלא תיגע. אוקיי? ואכלו אביוני עמך, אלה שבאים עניים, ויאכלו. ויתרם תאכל חיות השדה, ואחר כך, בסוף, גם כן חיות השדה שיאכלו. מה אנשים עושים? הורגים את זה, אולי שנת שבע. למה הורגים? יש חזירים וכל זה, כל מיני. שם אולי גם בגלל בשמיטה השביעית צריך להרוג אותם, למה? כי הם הורסים. אם יש לך דיר אני לא יודע שהורסים. דיר אוכל והולך. ג'ירף בא והולך. מה, הוא שובל לך הכל? לא ראיתי את זה. לא, הדיר יבוא, יאכל תפוחים וילך הביתה. אבל הבעיה, חזירים לא מגיעים, אז שוברים הכל. יש אולי מצווה אפילו שנת שמיטה להרוג אותם. עכברים זה דבר רע. עכברים זה דבר רע. איגואנה עושה נזק. אוקיי. אבל לחיות אשר את זה. אתה לא הורג אותו בגלל שהוא אוכל. אתה הורג אותו על מנת שהוא לא יזיק לך את הקרקע. שלא יעשה נזק. יכול להיות. אוקיי. ולשון מחילתא, והלא הקל מהזית בכלל היה. כתוב שם ככה, למה כתוב כרמך ולזיתך? כרמך זה וין, איפה שצמחים... קרן גפן. גפן, וזיתך זה זיתים. למה לומר? כלומר, ששורש הפסוק אמר, תשמטנו תשתה כבר, אמרת לי שכל האדמה, מה אכפת לי עכשיו, למה תגיד לי שמות מיוחדות על הפירות? אמרת לי כל הקרקע, זהו, תשאיר אותי בשקט. לא, יש דווקא למה? כלל בא מצמח בארץ, מפה לומדים כל מה שמצומח, בין פירות אילן או פירות אדמה. ולמה פירתן הכתוב שני אלה? למה צריך להדגיש שתיים אלה? להקיש לכרם שאר מיני אילן. לא רק, כי בדרך כלל בתורה יש הרבה עניינים שקשור לאלה. זה אלה ברכת הארץ, אבל מה זה תפוח אדמה? תפוח עץ, זה לא ברכת הארץ. אז הקדוש ברוך הוא אומר, כל אילנות. לא שייך, לא משנה איזה. לא אלה רק של ברכה של הארץ. אם יש לך אורנג', אין בעיה, גם על אורנג' צריך להפקיר, הכל. ולמה פירתן הכתוב אלא להקיש, אוקיי? ללמד שכמו שיש בכרם עשה ולא תעשה, שהרי בפירוש נכתב עליו שתיהם, ואת נזריך לא נבצור. אפילו יש שם, אתה יודע, יש נזריך, מה זה נזריך? נזיר שלך. לא, נזריך, לא, אוקיי. כמו כן, כל שאר האילן יש בהן עשה ולא תעשה. ולפיכך פרט כרם וזית, ללמד על עניין זה, כי כוונת הכתוב דלאו דווקא זית לבד, אלא הוא הדין לכל שאר פירות האילן, אלא להזכירם אחד מהם, והוא למלמד לכולן שזה מן המידות שהתורה נדרשת בהן. הקטע הדגיש את זה, להוציא את פרטים האלה, ללמד אותך שיש לאו על כל פירות 2. יש לך מצווה, יש לך ציווי על 2, יש לך לא עשה ולא תעשה. זאת אומרת, בן אדם חייב לשיר, ואם חס ושלום אסור לו לעבוד. מה אמרנו שם במצוות עבוד? אסור לעבוד. מה העונש שם אמרנו? העונש שלו, שמה שהוא עבד, בזה הוא לא יוכל. יעני, מה קרה ככה?
בן אדם עשה, לא שמר שמיטה, עשה את עבודה. כל מה שהוא עבד עכשיו, אסור לו ליהנות בזה. גדל בעצמו, הוא לוקח ואחרים לוקחים. אבל מה שהוא עבד, דווקא, הכל הולך לשם, אסור לו לנגוע. יענה, יש לו עונש על זה שהוא עבד, אסור לו לעבוד, ויש מצוות עשה להשאיר. הקדוש ברוך הוא רצה הקדוש ברוך הוא לזכות אותנו, אז נתן לנו. אם הוא לא עבד את האדמה, מותר לו ליהנות ממנה? כן, בשנת שמיטה הוא יכול לקחת פירות, הכל. זה כמו שבת. מה כתוב בשבת? כתוב בשבת, ושמור את השבת. מה זה שמור? שמור, לקיים. זכור, לא לעבור. יענה, בן אדם, הוא מקבל 2. וכל שנייה ושנייה בשבת הוא מקבל 2 מצוות. איזה? שמור וזכור. אחד שהוא לא עושה עבירה, ואחד שהוא שומר שבת. אותו רגע. כל שנייה ושנייה. אותה מצווה פעמיים. לא. אותה שימוש, אותה רגע, הוא פעם 2 מצוות. אחד שהוא שמר שבת, יענה, הוא נהנה. ודבר שני, אותו רגע, זה שהוא לא חילל שבת. פעמיים שכר. אותו דבר פה. אמר הקדוש ברוך הוא, תשאירו את האילנות, ויש לקדוש ברוך הוא, אסור לעבוד. אז עכשיו, שמיטה באה, זה לא רק לשתיים האלה, כל האילנות שיש לך בשדות, אותו דבר. כל מין ומין. אין בעיה. אוקיי. ומצווה זו שהיא להפקיר כל פירותיה, ומצווה אחרת שציווינו היה לשבות בך כל מה שכתב בפרשת כי תישא, בחריש ובקציר תשבות קשר אחד אין. אז יש לך שם אנחנו נלמד במקום אחר עוד מצווה הבאה. משושי המצווה לקבוע בלבנו ולצייר ציון חזק במחשבותינו. מה הקדוש ברוך הוא? שאלנו, מה אכפת לך? מה השם? למה אתה... מה זה פה? שביתה? לא שביתה? לא. הקדוש ברוך הוא אומר פה, יש לנו בעיה בלב שלנו, במוח שלנו. למה? כי האדם מרגיל לעצמו הכל, הוא רוצה הכל לעצמו, הוא רק דואג לעצמו כל הזמן. הקדוש ברוך הוא בא, לא! ציור חזק במחשבתנו, עניין חידוש העולם. הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם כל יום, קודם כל שבוע. אחר כך כל שנה, כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. וביום השביעי, שלא ברא דבר דכתיב מנוחה על עצמו. הוא לא ברא שום דבר בשביעית, למען הסיר ולעקור ולשרש מרעיוננו דבר הקדמות אשר יאמינו הכופרים בתורה ובו ירסו כל פינותיה ויפרצו חומותיה. מה קרה? למה בן אדם בא, עושה מה שבא לו בעולם הזה? כי הוא חושב, זה היה אתמול כבר, מה אכפת לך? אנחנו לא מבינים שהבאמת היא כל שנייה ושנייה הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם. אנחנו לא יודעים את זה כי אנחנו לא רואים. אנחנו לא מבינים את זה כי אנחנו במושג של ההבנה שלנו זה משהו אחר. אנחנו יודעים בן אדם מת וזהו. חי, נולד, מת וזהו. זה מה שאנחנו מבינים. מה שאנחנו רואים. אבל הקדוש ברוך הוא, קודם כל, אין דבר כזה בעולם הזה של time travel. אתה יודע מה זה time travel? כולם מתלהקים על זה? לחזור, הלוך, אין דבר כזה. אי אפשר, זה בלתי אפשרי. למה? כי אין. הקדוש ברוך הוא יודע מה ייוולד, כי זה החורבן שלו. אבל אין עתיד ייוולדת, אין עתיד יד בשבילנו. אין דבר כזה, אני לחצתי על הכתור, אני בעתיד. לא יהיה. דבר כזה זה חלום יפה, אולי חלומים על זה כל יום, אולי ילכו אחורה גם כן, אין אחורה כבר. מה זה אחורה? בלשון עבר. מה זה עבר? איננו פה כבר. אין לנו. הכל רוחני יש. אז מה שאני פה זה הולך. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שידבק לך את זה. הוא אומר לך, אני אחראי העולם. אני, שבת אסור לעבוד. שמיטה אסור לעבוד אדמה. אני נותן לך הכל. חוץ מזה אומר לך, גם אמונה, שצריכים לדעת, יש בזה, תועלת נמצא בדבר לקנות בזה מידת התרנות, וגם התרנות, להיות נדיב. למה? לאדם אומרים לו, אין לך אופציה, אסור לך לעבוד. במקום, תעבוד, אסור לך. אז מה, הוא בן אדם לומד את עצמו כל הזמן, להיות, אני פה לעזור לשני. אבל מה, אלה ברוך השם בלי עין הרע, במיוחד אצל צעירים אתה רואה את זה. אבא שלו עשה עבודה, או סבא שלו עשה עבודה, יש לו מיליונים עכשיו, צעיר, לא אכפת לו כלום. לא רק זה, הוא קשה על אחרים. הוא קשה על אחרים, למה? לימדו אותו אולי תפסיד, אז עכשיו הוא יותר קשה. הוא לא יודע איך להרוויח כסף, הוא לא יודע. אז הוא לא מבין האנשים בכלל. מה הוא שם? יש הרבה כאלה סיפורים, לא צריך להיכנס לזה. ויש אותו אלה אחר, נמצא בזה האדם שיוסיף האדם ביטחון בהשם, כמו שדיברנו, מצוות המצווה, מה הדברים מעבודות הארץ, שהן לנו בחיוב שביתה,
זו מן התורה, כגון זריעה, זמירה, קצירה, בצירה, ואשר הן אסורות בדרבנן, כגון מזבל וחופר בעבודות שבאילן, כגון חותך ממנו יבלת. אוקיי, יש מן הכל מדברים שמה שגם אסרו חכמים, יש הרבה מה שהם ללמוד פה. אוקיי, בואו נגבור את העניין. מי שעובר ונוהג, כל המצווה הזאת היא רק בארץ ישראל, ורק שיש יהודים שם, יעני כל היהודים, לא 6 מיליון, כל היהודים של העולם צריכים להיות בארץ, אז זה נהיה דאורייתא. עכשיו אין את זה, רחמנא ליצלן, יש מחלוקת, יש אומרים שזה דרבנן. אוקיי? מה עם חוץ לארץ? זה לא שייך לחוץ לארץ. יש שאלה שמה, מה עם כל הגבולות שכבש דוד המלך מסביב הארץ, כמו סוריה, וכמו שמה, היום זה יהיה סעודיה ערביה. אתם יודעים שאמרתי לכם, כן? סעודיה ערביה שייכת לנו, ליהודים, לי במיוחד. אתה לא יודע את זה. סעודיה ערביה זה של היהודים. אומרים הר סיני נמצא שם, בצפון סעודיה. זה לא מה שאנחנו חשבנו עד היום במדבר סיני, אלא בצפון סעודיה יש מקום שמתאים לתיאור של הר סיני. יכול להיות, אוקיי. anyway, זה עכשיו לא משנה לנו. סעודיה ערביה גם כן יכול להיות של ישראל, שייכת לארץ ישראל, וגם יכול להיות שמה שיש שביתה נוהגת בכמה עניינים, כל מיני דברים כאלה. זה, ואלה, בוודאי סוריה כן. סוריה בוודאי. שם יש רק נפט בסעודיה. אל תדאג. אז איך אתה עושה שמיטה? אתה חושב. לא כל סוריה. לא יכול, לא יודע. רק מה שניתן ל2.5 השבטים שזה מחוץ לארץ ישראל. לא, קודם כל זה, לא יודע איך זה, לא, סוריה. איפה סוריה? או דרום או צפון? צפון. צפון, למעלה. מזרח. צפון, מזרח. יפה, אבל לא דרום. לא. איפה שאתה מדבר על שבטים זה צפון. דרום. למטה, כן, דרום. 2.5 השבטים קיבלו בצפון. לא, מה פתאום? לא, מה פתאום בדרום? סעודיה ערביה מתוכם. נכנסו לארץ ישראל לא, בעבר הירדן. דרך הירדן, ובמקום להיכנס הם ביקשו מחוץ, אז זה לא בדרום, זה בצפון. לא, זה כל הצד, הנה, מדינת ישראל ככה היום, כל הצד הזה, אינקלודים סעודיה ערביה, זה היה שבט גד וראובן ומנשה. גד, ראובן, מנשה. לא מלמעלה, איפה סוריה. לא יודע, מה ש... אוקיי, לא יודע מה, אתה יודע מה? לא משנה עכשיו. העיקר הוא, איפה שלא יהיה, איפה שכבש דוד המלך, יש שם דינים גם של שמיטה. ועובר עליה ונעל כרמו או שדהו בשביעית, מישהו חס ושלום סגר את זה, או אסף כל פירותיו לביתו בזמן ישראל על אדמתן, ביטל עשה או מכל מקום מותר לאסוף מהן מעט מעט. זאת אומרת, מה שהוא הוסיף, כנראה הוא צריך לחלק, כי אסור שיהיה לו בבית. הוא עשה את הכל, לבית שלו, בכרמו, שם את זה בבונת שלו, הכל צריך להוציא. אסור לו להחזיק את זה. אבל אם לוקח קצת, שם בסקט, או לאכול בשבת. הוא רוצה לאכול לשבת, יש לו אורחים, אין בעיה. כמו שכולם מותר, ככה לא מותר. כאילו מותר לו לעשרות את ה... מה, לא, אין לעשרות. אין מעשרות. שביעית אין מעשרות. הוא לוקח, אוכל. שנת שביתה, אין. לא רמתי. אתה רוצה להגיד שיש תרומה או מעשר בשביתה? לא. אין, אז זה אסור על כולם, זה הכל תרומה, זה לא מעשרת, זה יהיה טבל. 100%. זה יהיה טבל, אז זה יהיה אסור. אולי יש, כל אחד שלוקח מה שהוא לוקח, להתרים. אולי, לא יודע. לא שאלתי שאלה, זו שאלה שאף פעם מאוד צריך לעניין. נשאל את הרב, בעזרת השם. יום ראשון, אל תשכח. שיהיה לכם שבת שלום, יום נעים, בעזרת השם, תצליחו. שבת שלום, חזק וברוך.